טוב, לי קוראים עליזה, אני מבני ברק, ואני אימא ל4 ילדים, סבתא ל9 נכדים. אני עובדת 25 שנה במשפחתו. 15 שנים הראשונות של העבודה שלי, באמת הרווחנו יפה, ולא הסתכלנו תנאים סוציאליים, רצינו רק להתפרנס. בעקבות השחיקה של השכר, התמ"ת לא הגדיל לנו את התעריף, גם לא לפי המדד. ובמשך 8 שנים השכר נשחק פשוט לרצפה. ואז באמת התקוממנו, הגענו לכנסת, אנחנו היינו 4 בנות, שפתאום לקחנו על עצמנו פרויקט, ואמרו לנו למה לא תתאגדו, לא ידענו מה זה בכלל התאגדות. ובאמת הלכנו והתאגדנו בכוח לעובדים. ומשם אני הגדתי כ-1,900 מטפלות בכל המגזרים, יהודים, ערבים, ערביות, יהודיות, חרדיות, בכל הארץ. 2 אנחנו פשוט עשינו הפגנות, השבתנו את המשפחתונים, הגענו לכמה הישגים, אבל עדיין אין לנו לא תנאים סוציאליים ולא פנסיה. אנחנו עובדות 11 שעות ביום, 212 שעות בחודש. השכר הנטו ביד שלי בין 3,800 ל-3,900. זה אחרי שאני מורידה 37% הוצאות, כלכלה, צעצועים, חשמל, מים, ארנונה, שככה לא נשאר לי ביד שום דבר. פשוט אני חושבת שהעובדים הזרים מרוויחים יותר טוב ממני אפילו. ולמה אני נשארת? כי בגיל שלי היום אף אחד לא ייקח אותי. אנחנו ממשיכות במאבק שלנו. למשל עכשיו היה 5% תוספת בתעריף בגלל שחיקת השכר והמדד. וברגע שהגיע חודש ספטמבר, שר התמ"ת החליט שהוא לא יכול בגלל ועדת טרכטנברג. מה הקשר בכלל? בעקבות מחאה חברתית לא נעים להם להעלות את השכר. אבל אנחנו טענו, אל תעלו את השכר על חשבון ההורים, בואו תעלו מהאוצר, כי יש המון כסף בתמ"ת. ואנחנו בינתיים התחלנו לעבוד, החודש הבא באוקטובר, אנחנו נשבית את כל המשפחתונים.